עוברים עכשיו לשימון ריקלין בכיכר הבימה. ערב טוב שימון, תשמרו על עצמכם שם בתל אביב. אהלן, ערב טוב, אנחנו מתוך המתחם המבוצר פה ליד היכל התרבות והבימה. פתיח ומתחילים. ערב טוב לכם, אנחנו כאן בלב תל אביב, בין היכל התרבות להבימה. לא, אנחנו לא. חבר'ה, מישהו שומע אותי? אוקיי, אנחנו בלב תל אביב, כמו שאמרתי, בין היכל התרבות להבימה. אני רוצה להגיד לכם, ערב טוב ארז תדמור, אני מעולם לא שידרתי בצורה הזאת. אולי הצלם יראה לכם את המתחם שהקימו סביבנו, פה בלב תל אביב. בחסומים, עשרות שוטרים. יש פה לדעתי בסביבות 20 שוטרים, ארז תדמור, שבאו להגן עלינו. אנחנו תכף נתחיל לדבר על כל הסיפור הזה. גם היה פה אתמול. בוא נתחיל בסרטון שמלווה אותו מישהו מאוד מיוחד, את הסרטון של מסכם טיפה את מה שהיה פה אתמול. בבקשה. יש דמוקרטיה, יכולים להיות מחלוקות, ההכרעה תהיה בבחירות דמוקרטיות. אלימות היא פרסום יסוד הדמוקרטיה הישראלית. אלימות, אלימות. טוב, כמובן הסרטון, למי שלא הבין, מתייחס לאירועים האלימים שהיו פה אתמול בערב בית השידור של בועז גלואן כאן ברחבת הבימה. בואו נראה חלק מהאמירות שאמרו לאלה שהיו פה, כולל עידית צילמן, כולל חטיפת המיקרופון שהיו פה כאן בלב תל אביב. אם אפשר לראות את הסרטון, בבקשה. עכשיו בואו נראה איך חדשות 12, שיודעים להזדהק תמיד, ובצדק אגב, אם תוקפים איש תקשורת או עיתונאי, איך הוא מסגר את הידיעה על תקיפת הצוות של ערוץ 20 כאן אתמול בכיכר. בבקשה, בואו נראה את הציוץ. אוקיי, ארז, מה שערוץ 2 אומרים, אתמול אמרו ערוץ 12, הם הסגרו את מה שהיה פה כאימות בין מפגינים לבין שדרים. לא תקיפה, לא ניסיון להפסיק שידור, לא פגיעה, אמירות סקסיסטיות ומיזוגניות לעידית צילמן. היה פה אימות. אימות? מה, מה? תראה, מה אתה אומר על הדבר הזה? אופן הדיווח על מקרים כאלה הוא למעשה מה שקובע את היחס, את הסטנדרט, איך המיינסטרים מבחינתם צריך להתייחס לאירועים. כשהם באים ועושים שבוע שידורים שלם בעקבות הכללות המכוערות שהופנו לאמנון אברמוביץ', הם למעשה מסמנים זה קו אדום, אסור לחצות אותו. וכשהם לוקחים תקיפה אלימה, חמורה, לאין שיעור מהדברים המגילים שהיו כלפי אמנון אברמוביץ', ומציגים את זה כמין אימות, הם למעשה אומרים, לא נורא. לא נורא לתקוף אנשי תקשורת ימניים. כן, זה גידולי פרה, זה מותר. זה אדמה מותר. בוא נראה באמת, אמרת גידולי פרה, בוא נראה מה נתי טוקר, סליחה שאני אומר, כן, המשרת, העבד, בוא נראה מה הוא צייץ, והוא באמת, אני חייב להגיד לך שהוא מצא אילנות גבוהים להתעלות בהם, הוא מצטט את קלמן, שאומר שאנחנו סוג של גידול פרק, גם ערוץ 20, גם אתה, גם אני, ואני רוצה להוסיף, לפני שתתייחס למורשת קלמן ליבסקינד, הייתה תוכנית היום שעתיים לקלמן ליבסקינד והשותף שלו בתאגיד. תן לי לנחש, לא הזכיר את מה שקרה פה אתמול במילה. שום מילה. שום מילה על התקיפה, שום מילה על האירועים. מה אני אשאל אותך באמת, ארז? מה, אוקיי, אגו תקף אותנו, אני מבין. גם, מה, איבדנו קשר לגמרי? מה אני מפספס פה? אני חושב שהולכת ומתחדדת פה איזושהי הבנה ואיזושהי הבחנה בין אנשי תקשורת ימניים שבאים, עולים על המגרש לא בשביל לסמן וי, לא בשביל לסמן נוכחות, אלא בשביל לעשות שינוי ובשביל לנצח,
את המאבק הזה שאין מאבק קדוש ממנו, זה מאבק על הזכויות הפוליטיות של הילדים שלנו, שהם לא יחיו במדינה שאפשר לתפור בתיק ולהדיח את מי שהם מצביעים לו בקלפי. ויש אנשי תקשורת, אני חושב שהם מתאים להם שאתה יודע שהימין הוא חלש וקנוע כזה, והם יש להם אולי איזה מונופול על הייצוג של הימין, ומפריע להם שעולים קולות אחרים. עכשיו תראה, אפשר לנתח את הפסיכולוגיזם של קלמן ליבסקין מפה עד הודעה חדשה. מה שהוא עשה בטור האחרון, זה מעשה שלא יעשה. לבוא ולסמן ככה, 8-9 אנשי תקשורת ימניים שנשכבים על הגדר, שמוכנים לשלם את כל המחירים. אני רוצה להזכיר שקלמן עבד בערוץ 20, וההתעלמות הזאת... והוא עבד בגלי ישראל, וזה לא הפריע לו ללכלך ולירוק לבאר שמנה הוא שתה בצורה מכוערת מאוד. כל אחד הסטנדרטים שלו, באמת. אני רוצה לסיים את הקטע הזה של הציוצים עם משהו ששלחו לנו היום. אגב, צועקים עלינו פה מימין ומשמאל. אוקיי, מתחיל פה להתלהט. אני רוצה להראות לכם תמונה ששלחו לי הבוקר, שמדברת על המשל שדיברנו עליו, פילים, איזים ונמלים. אם אפשר לראות את התמונה הזאת, בבקשה. אנחנו רואים שכתוב, יש פיל בחדר. ודיברנו על זה שיש אנשים שמתייחסים לאיזים ומוסכים באמצעות כל מיני תחקירים, לפעמים תחקירים שוליים, ולא באמת משנה מציאות, כאשר בלב החדר עומד פיל, הפיל שהוא החוסר שוויון, האפליה, הרדיפה אחרי ראש הממשלה, האפליה בין חרדים לשאר המגזר, אפליה בין ימין לשמאל. תגיד לי, אנשים לא מבינים את ההבדל בין הפיל לעז? אני חושב שיש מי שנוח להם לא להבין. ותראה, בסוף, מה הסיפור האמיתי שקורה פה בשלוש-ארבע שנים האחרונות? יש פה האיום הגדול ביותר על הדמוקרטיה הישראלית, זה לא כל הפרנויות משמאל. זה לא אתה ולא אני ולא גידולי הפרה ולא נתניהו ולא הגבלת ההפגנות בזמן מגפה. זה הכל קשקושים. האיום הגדול ביותר על הדמוקרטיה הישראלית זה השילוב כוחות הזה שנעשה בין כנופיית סלאח א-דין, בין מסע הצייד שמנהלים משם, לבין עשרות ומאות אנשי התקשורת הבכירים בישראל שנותנים לזה רוח גבית, ואתה יודע, הם מפמפמים ימי שידור על ימי שידור שלמים, איזה קטעים, איזה תמלילים מודלפים בצורה מגמתית, אבל עכשיו כשהתמונה המלאה נחשפת על איך הושגו התמלילים האלה, על הלחצים הפסולים, על שחיטת העדים באיומים שהייתה בחקירות נתניהו, הם לא פוצים על זה פה. לא, לא, צריך לבוא. ארז, עכשיו... בוא נעשה חילופים, רונן גליק בוא, כי יש לנו פה את המפיק. מצטרף אלינו רונן גליק מצד אחד, אלן, המפיק שלנו, שהיה פה אתמול בערב. יריב אופנהיימר שהיה פה גם אתמול בערב. שלום, ערב טוב. בוא נתחיל איתך, רונן. אתה מפיק באמת מנוסה, הרבה שנים, עוד עבדת בערוץ אחד. בוא תספר לי את התחושה שלך, ומעניין אותי האם חווית כזה דבר, כמו שהיה פה אתמול בערב. מה שעברתי אתמול זה חוויה מאוד לא נעימה. עברתי עשרות, מאות, מאות שידורים, ואף פעם לא היה לי דבר כזה. הגיעו איזה חבורה של חוליגנים, 60-70 אנשים מרחוב דיזינגוף, הגיעו מהצד הזה לכיווננו, ופשוט השתלטו על השידור. פנסים, מצלמה, כל הציוד סאונד, דחפו הכל. הרגשת מאוים בשלב הסאונד? הרגשתי מאוים. היה את הצלם משה ואני, ושני הערוכים שלנו, ועומדים מול אנשים, מול 70-80 אנשים. תשמע, אני ניסיתי קצת להילחם, קצת להדוף אותם, קצת לעמוד מנגד, אבל... קשה. יריב אופנהיימר, אתה לא מגנה תקיפה של מקום תקשורתי שמשדר, אתה במקרה היית חלק מהמקום הזה. נכון. אני הבנתי שאתה שיתף את הפעולה, אתה אומר שהם צודקים. אני, פה תן לי להגיד את מה שאני אומר. בבקשה. ואם אפשר בצורה שוטפת. האנשים שהיו כאן, היו כאן במסגרת ההלוכה, הם לא באו במיוחד לבוא לפוצץ שידור, הם היו במסגרת ההלוכת מחאה, כי בכנסת... לכן מותר להם להפריע? רגע. כי בכנסת חוסמים את חופש הביטוי לכל אזרחי ישראל, לכל הזמן. יש מגפה, לא רק ל-10 דקות לערוץ 20, אוקיי. לכולם. אז זה מצדיק לתקוף. רגע, שנייה. אוקיי. וכשהם באו לכאן, הם רצו להביע את המחאה, אנחנו נמצאים פה בשטח ציבורי, המצלמות פתוחות, אנשים יכולים לבוא עם שלטים, הם רוצים להביע את המחאה, ובעיניי טוב שצופי ערוץ 20... באמצעות השתלטות על מיקרופונים, רגע, לא, לא. ועל התאורה, ואיום, ואמירות מזוגניות, וכללות. בוא אני אגיד לך משהו. אני מנסה להבין, אני לא מצליח להבין דמוקרטיה בשמאל הרי פשוט, אני אענה לך. בבקשה. לקיחת מיקרופון היא דבר שאני מגנה אותו. כללות וגידופים וקריאות כאלה זה דבר שאני מגנה אותו. אבל בסוף, עובדתית, אני שואל אותך עובדתית, שימון, וגם אותך, הייתי פה יחד איתכם, גם הרגשתי הרי לא נעים. אני הבנתי שרונן היה מסורסה ממך. רגע, יש לי שאלה קודם כל אחת. האם מפגין אחד עיקה מישהו מהצוות שלנו? האם מישהו מאיתנו חטף איזושהי מכה? בוודאי. התשובה היא לא. בוודאי. לא. בוודאי. עד עכשיו יש לי פה כאבים בחזה, מצלעות. אז אני אומר... יש סרטונים... רגע, אני חייב לדייק, שימון. בוא, רונן, בוא ניתן לרונן. יש סרטונים, אני עמדתי פה בדיוק במרפסת כאן, על השטח הזה,
ועטפו אותי, אם לא המשטרה הייתה מגיעה, אבל אני חייב לתת מילה טובה למשטרה שהצילה אותנו פשוט, מלינץ', אני אומר לך, צריך להגיד שגם בזכותם אנו חושב היינו פה, רגע יריב, היינו פה, ואני חטפתי מכות גם בצלעות, חטפתי מכות גם בבטן, גם בבית החזה, ואי אפשר להגיד, אני עמדתי פה מנגד, מול 60-70 אנשים, היו פה לא מעט, ראית את העיניים שלהם, ראית את הטירוף שאחז בהם, רונן, אני ראיתי, היה פה מישהו שצעק, הנה ערוץ 20, בוא ניכנס בהם, אז תן לי להציג, הנה הם מן הפשיסטי, הנה הנציגים של ביבי, מה אתה צריך להיות? תן לי, אתה לא טיפה רוצה להוריד את הכל וטיפה להתבלש, אני אומר לך, אם לא המשטרה, אם לא המשטרה אתמול, אם לא המשטרה אתמול, היו פה אנשים בבית חולים, אם לא המשטרה אתמול, היו פה אנשים בבית חולים, זה לא עבר בשקט פה, אני ובועז גולן עמדנו פה והיינו עוטפים את האנשים. אני חושב שאנשים אתמול בערב הרגישו שגונבים להם את חופש הביטוי. רגע, שנייה, תנו לי לסיים משפט. תראו כמה אתם כועסים שהשתלטו על השידור ובצדק. נתנו לו מכות, יריב, מה השתלטו? אם נתנו לו מכות, אז שיגיש תלונה ונלך עד הסוף עם מי שנתן מכות. אני אומר לך, אם אני... זה הכי הרבה שאתה יכול להגיד אם נתנו לו מכות? לא, אני מגנה לגמרי מכות. לא, אני לא אדיש בכלל, לא אדיש בכלל מהאום. אבל אני חושב שאנשים מגיע להם זכות המחאה, ומה שראינו אתמול זה אנשים כועסים כי משתיקים מדינה שלמה, לא ערוץ לעשר דקות, מדינה שלמה. אין איזה זכות, אין זכות לדבר הזה. הם באים למחות, שימו. בשם הרצון, אני רוצה לשאול אותך שאלה, בשם הרצון לא להשתיק מדינה שלמה, הם באים ומשתיקים אנשי תקשורת. תראה, וכל התקשורת שותקת, בוא לא נתמם, זה מה שהם עשו את כל. רגע, תן לי שנייה למה לך. אני מאוד שמח, אני עונה לך. ערוץ 20 זה ערוץ שיש לו דעה. אני בדעת מיעוט בערוץ הזה, יש דעת רוב שהיא אחרת, נכון? הדעה הזאת, מבחינת המפגינים האלה, כשהם הולכים פה ברחוב, הם רואים את הלוגו הזה, הם רואים אותך, הם רואים ביבי. הם רואים אותך, אתה מנסה להשתיק אותם. אתה מדבר על ביבי כאילו הוא מפלצת, זה ראש ממשלת ישראל. ראש ממשלת ישראל שסוגר הפגנות פה לכל המדינה. יחד עם בני גנץ, יחד עם ממשלה, עם גם בני גנץ חוטף. גם בני גנץ חוטף. לא ראיתי. ואני אומר לך שכשאנשים האלה רואים ביבי, כן, הם רוצים להביע את המחאה שלהם. לא. מי שמנסה לבטל שידור, תגיד, יריב, ומי שהולך מכות, נוח לך? שילך לכלא. נוח לך? לא, בוודאי שלא נוח לי. אנחנו נמצאים עם בריקדות, נכון? בלב תל אביב ב-2020, לא נוח לי. עם עשרות שוטרים שמגינים עלינו, אבל... ואני שואל אותך, כן. אתה כשמאל, ליברלי, בוא אני אגיד לך, בוא אני אגיד לך. סיפורים. בלב תל אביב, ליד היכל התרבות. מאוד, אתה לא מתבייש מאוד, קצת? מאוד לא נוח לי, ועוד יותר לא נוח לי, זה שאם ליד המחסומים יעמדו עכשיו 10, 21 מפגינים, המשטרה תוכל לתת להם רפורטים. בצדק? וזה, לא, לא בצדק. כי הם יתקפו אותנו, אני, אתה לא מבין? לא, אני לא מדבר על לתקוף, אני מדבר על זה שמשתיקים אנשים. ואני אומר לך... אבל אתה לא, מדבר, לא מתייחס רגע, למתחם, רגע. יריב. אתה לא מתייחס למה שקורה פה. א', אני חושב... עשרות זה... שוטרים כדי שימון, להבטיח שידור שימון. מהעיר הכי ליברלית אני, בישראל. קודם כל, אני חושב שזה מוגזם לגמרי, ואני חושב שאם היה פה, שוטר אחד, זה גם היה מספיק. וכמה זמן אתה משדר מפה? כמה זמן אתה משדר מכאן כבר? אני משדר כמה חודשים. מקללים אותי על בסיס יומי. אני אומר לך, לא היה ערב שבו הממשלה מוציאה הוראה בחוק שאסור להפגין. אתם לא מבינים את זה. אתם לא מבינים. יש מגפה, כי אתם לא מבינים. יש תגיף. אז אפשר להפגין ברכבים. אפשר להפגין ברכבים, ואפשר להפגין בקפסולות. ואפשר להפגין כמו שהתפללו בכיכר דיזינגוף. ואני אומר את הדבר הזה צריך לקחת... בכיכר דיזינגוף ברישיון. אז למה לזה מותר? באוויר הפתוח וההפגנות לא. הולכים לבטל את הכל, גם את התפילות וגם את ההפגנות. הולכים ל... אתה אמרת גם שהוא דיבר עליך לא יפה. לא, לא דיבר עליך לא יפה. הוא חזר לשידור ואמר שזה דמוקרטיה. לא, שהלב שלי איתם אמרתי. אבל אני הייתי מאוד מופתע, כי תשמע, אנחנו היינו כפסע לקבל מכות רצח. ממש מכות רצח. רונן לא היית מקבל מכות רצח. היינו מקבלים, אם לא המשטרה, אם לא המשטרה, שהצילה אותם. רגע, יש לי שאלה אליך, שמעון, אני רוצה להגיד לך משהו, רגע, גם את יריב. אני 30 שנה בתקשורת, והייתי בשידורים בהכל, בלבנון וביהודה ושומרון והכל, ועמדתי תחת אש ותחת אלימות הכי נורא שיש. ולא הרגשתי מה שהרגשתי פה אתמול. בלב תל אביב, מיהודים, מאחים שלי, לא הרגשתי דבר כזה בחיים. לא יאמן. בוא, ארז תדמור, בוא בבקשה שנייה. תודה רבה, רונן גליק. תודה רבה. אני מקווה שאתה בסדר. אני בסדר, יהיה בסדר. שמע, אנחנו נשלח לך צוות רפואי. הכל טוב. היום הבאנו הרבה שוטרים שישמרו עליך. מלב תל אביב. כאילו אנחנו בצידון. יש לי שאלה אליכם, אפשר לשאול? לא, לפני שאתה שואל, אני רוצה לשמוע את התגובה שלך, ארז. יריב אומר, זה זכות דמוקרטית, ולכן הם ככה מגיבים. מה זה זכות דמוקרטית? לתקוף באלימות זו זכות דמוקרטית? עזוב, זה שטויות. גם המחשבה שהם רואים פה מישהו שבעיניהם מסמל את ביבי, אז זאת התגובה שלהם? כלומר, תשמע... דבר על יריב, הוא פה לישך. אני אומר פה, יריב, תראה, אנשי ימין, לדעתי אנשי ימין בישראל הרבה יותר מתורגלים בלשמוע עמדה שונה.
אנחנו קמים בבוקר מגיל אפס, ורואים, אתה יודע, עוד מימי רשות השידור, ערוץ אחד, רגילים לראות תעמולת שמאל בטלוויזיה, להדליק רדיו, לראות תעמולת שמאל, לפתוח עיתון, לראות תעמולת שמאל, לך לאוניברסיטה, לקבל תעמולת שמאל, לך להצגה, לקבל תעמולת שמאל. לא מרגש אותנו לשמוע עמדות שמאל, אנחנו פלורליסטים כבר by definition. אנשי שמאל פה הם לא כאלו. השינוי שהתחולל פה בשנים האחרונות הוא יחיד, יריב. סוף סוף אפשר לשמוע אנשי ימין. סוף סוף יש גם לימין קול, והשמאל פשוט לא מוכן לקבל את זה שיש לימין קול. אתם לא מוכנים לקבל את זה. מה השאלה שאתה שואל? זה לא שאלה, זה ניתוח. קודם כל, אני לא חושב ש-12 זה ערוץ שמאל, אבל תדמיין אם 12 היו מחליטים שהם כל ערב משדרים מכיכר המרכזית של יצהר. האם היו נותנים להם לשדר? אתה משווה את לב תל אביב ליצהר. רגע, למה? בוודאי שלא זה בשטחים, אבל... אבל זה לא אזרחים ישראלים? יריב, יריב, אני גדלתי בתל אביב. רגע, אני לא יודע איפה אתה גדלת. אבל שימון. אני תל אביבי כמעט 30 שנה. שימון, אני למדתי פה 400 מטר מפה. לא הבנתי. רגע, אני... בוא, עוד מעט עשו מסומים בכניסה לתל אביב. אני רוצה לשאול אתכם. זה משתה שאתם הופכים, הליברלים הפרוגרסיביים, אני רוצה לשאול אותך. כן, בבקשה. מרוב דמוקרטיה... ומרוב שמאל פרוגרסיבי... מרוב דמוקרטיה שאין זכות הפגנה. שאין, אז תראה, שוטרים צריכים לשמור על ערוץ תקשורת? אתם לא דמוקרטים, אתם פשיסטים, יריב. לא, אנחנו לא פשיסטים. אני פה, אני פה, נכון? שוטרים שומרים עלינו. זה לא יכול להתקיים. בוודאי שיכול, די, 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 אל תפריז. השוטרים סתם פה? אני חושב שזה... נראה לך שהם משועממים? אני חושב שזה מופרע, אני חושב שהיה אפשר הרבה פחות. אתה חושב שהם מבוזבזים את הזמן שלהם? תגיד לי, מול מי? מול מי? איפה המפגינים? חכה, חכה. תן לי, בוא נדבר, שמעון, בוא נדבר עובדות. מה עובדות? אתמול זה קרה, אתמול, לא לפני שנה. אתמול עבר בכנסת חוק, חצי מדינה הלכה. בואי, בואי לפה, תגידי את זה, בואי. כנרת. כנרת בראש שאומרת... מי שמקלל, בואי, אל תעשי זילות להטרדה מינית, ומי שמקלל... למה, אז פתאום זילות להטרדה מינית? רגע, מי שמקלל ומשתמש בביטויים... מי שמקלל ומשתמש בביטויים כאלה, בעיניי זה דבר מגונה על סף הפלילי, אוקיי? כולם מגנים את זה, וזה לא הסיפור. על סף? אבל את יודעת, על פי ההיגיון הזה... אלימות לא הסיפור. כנרת. הטרדה לא הסיפור. לא הסיפור, יריב. כנרת, כנרת. על פי מה שאת אומרת, כל אוהדי הכדורגל בישראל צריכים לשבת יריב, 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 הגיע הזמן... בואי, אל תגזים. יריב, יריב, הגיע הזמן, הגיע הזמן... בכדורגל יותר להטריד מינית, הבנתי. יריב, הגיע הזמן, באמת, שיהיו פה כללי משחק אחידים. אי אפשר לעשות, שנייה יריב, אי אפשר לעשות נהומת אלוהים ובצדק מגידופים כלפי אמנון אברמוביץ' ולהתייחס למשהו פי אלף יותר חמור שהיה פה אתמול כאילו לא קרה כלום. זה לא עובד הסיפור הזה, זה לא יכול להיות. אני לא נופל מהכיסא, כי זה ערוץ 20. רגע, שנייה, אני לא נופל מהכיסא עם איזה עיתונאי או מישהו קיבל הערה או כללה. ראינו עם אברמוביץ' מה קרה. אומה שלמה נכנסה לאבל לאומי. אגב, גם על אתמול אומה שלמה זה היה הרבה יותר חמור אתמול מה שהיה עם אברמוביץ', הרבה יותר חמור מה שעשו לבועז גולן ולעידית סילמן. לי השאלה אליך, אתה עובר חוק כזה דרמטי בכנסת. די, יריב, די, יש פה מגפה, די עם הפרנויה הזאת, זה לא קץ הדמוקרטיה, זה כדי להציל חיים של אלפי ישראלים. אנחנו צריכים לסיים, אז בוא תגיד משפטים יכולים. אתה בתהלוכה ורואה לוגו של ערוץ 20 שכן, יש לערוץ הזה עמדה. אז תצעק. מה אתה מצפה, שהם ימשיכו ללכת ו... לא, שיצעקו, אבל לא יתנהגו באלימות ולא יתרידו מינית, זה מה שאני מצפה. וגם הצעקות, מה מפריע להם לשמוע עמדה שונה? יריב אופנאמר, תודה רבה לך. אני רוצה לשבח את כנרת שהיא הייתה נגד האיסור על הפגנות. יפה מאוד. בסדר גמור, אני לא מסכים בזה עם כנרת בראשי, אבל אנחנו נבוא לדבר על זה. פרסומות, פרסומות וכנרת בראשי המעולה תהיה פה. כוכבית חוץ מהקטע של ההפגנות, בזה אנחנו לא מסכימים. יריב, תודה רבה לך. תודה. תצא נגד האלימות. אני נגד האלימות. פרסומות. ערב טוב, חזרתם אלינו, אנחנו כאן באבימה, ארז תדמור יחד איתי, מלווה את השידור, עורך דין כנרת בראשי, ערב טוב לך. ערב טוב. מצייץ היום רן ברץ, הוא אומר, ראש התביעה הכללית והיועץ המשפטי לממשלה, אומר שראש הממשלה יוכל להוכיח את חפותו בבית המשפט, ובכך הוא מראה שהוא לא מבין אפילו מה זה מערכת החוק, כי כידוע, בן אדם קודם כל הוא זכאי, וצריכים להוכיח, עד שלא הוכח אשמתו, ולא לא צריך להוכיח חפותו. והוא אומר, תראו מה קורה לנו. מה קורה לנו, כנרת בראשי? מנדלבליט לא מבין את זה? מה שקורה לנו זה שמנדלבליט הוא ראש התביעה הכללית, הוא ממלא מקום פרקליט המדינה. הוא גם ראש הממשלה אולי? הוא רוצה להיות גם ראש הממשלה. קטן עליו ראש הממשלה. קטן עליו, נשיא הגלקסיה, הגלקסיה. הוא העורך דין הפרטי של משפחת בן ארי, והוא המסית הלאומי. המסית הלאומי? המסית הלאומי.
מנדלבליט הוא המסית הלאומי. תסבירי, אני את זה צריכה להסביר. כשמנדלבליט רואה שיש הפגנות בתקופה של מגפה, שאגב, אני מתנגדת גדולה לאסור הפגנות, גם בתקופה של מגפה, גם כשמתים אנשים. גם כשמתים אנשים, מהסיבה... אוהב אותך, אוהב אותך, לא מסכים איתך. אתה לא יכול לא להסכים איתי עד שלא שמעת את הכל. בבקשה. יש הנחיות, ההפגנות צריכות לעמוד בהנחיות, מי שלא יעמוד בהנחיות ייכנס. זה לא קורה. אבל לאסור הפגנות זה סכנה לדמוקרטיה, נקודה, לא יעזור כלום. מה יותר סכנה לדמוקרטיה, המגפה או ההפגנה? זה שיעשו הפגנה. אנשים לא נכנסים לבתי כנסת בצדק, אוקיי? אני מבין את זה. אנשים נכנסים לבתי כנסת ואתה יודע את זה. זה לא בסדר, וכמה צעקה על זה? בוא נחזור למנדלבליט. בבקשה. מה שאני אומרת לגבי מנדלבליט זה שהבן אדם רואה שיש כאן איזשהו פילוג ושסע מאוד גדול בעם. וכשהוא רואה את השסע, הוא גם בין המפגינים לבין הלא מפגינים. ומה שהוא עושה, הוא מעודד את המפגינים. הוא מעודד את המפגינים, הוא מתדלק אותם, הוא מוציא כל שני וחמישי הדלפות מכוונות. הוא מתדרך כל הזמן. הוא כל הזמן מתדרך. והשיטה היא, הוא מוציא לעיתונאי, אומר off the record. כן, ואנחנו לא מדברים על קלמן, אבל אנחנו מדברים על עיתונאים אחרים. לא, דיברנו עכשיו דווקא להוא מהמשפחה. בסדר. יש לנו כבר דבר חדש, לא אמרתי קלמן. ואז הוא הולך ומתחיל לאיים על בנימין נתניהו, דרך התקשורת, דרך, הרי זה ברור. עצמת לב, כנרת, רגע, עצמת לב שכל פעם שקורה משהו, שמציק לתביעה הכללי ומערכת אכיפת החוק, אמרתי לך את זה היום בבוקר, פתאום מנדלבליט יוצא, שעמית סגל חשף ששי ניצן שקרן, שוב מנדלבליט דיבר על נבצרות. היום, אתמול... לא, ואז הוא אמר, לא דיברתי על נבצרות, שיקר. עכשיו, אתמול הייתה התקפה... נתן להם להפריח את הספין, ואז הכחיש אותו. הייתה התקפה... הוא משתמש, חבר'ה... חבר'ה, תנו לי רק לסיים את המשפט. אתמול שוב הייתה התקפה על מנדלבליט, בימים האחרונים, על השיטות שלו, היום שוב חזרנו לנבצרות. אז אני רוצה עוד להגיד בעניין הזה משהו. הוא השתמש באמת באותו כתב שהאג'נדה שלו, מי שעוקב אחריו יודע שהיא באמת אג'נדה של לא ביבי, בוא נקרא לזה כך. הוא השתמש בו, הרי זה ברור שזה לא מעניין אותו, את מנדלבליט, מה חושב עיתון במשפחה לגבי הנבצרות של בנימין נתניהו. היה חשוב לו שדפנה ליאל תיקח את זה, כאילו זו הדלפה, שמנדלבליט אומר, מאיים, כי זו איום על נתניהו. זה איום בפוץ'. זה איום. זה איום בפוץ'. זה לא איום... אתה עושה גליקמן עכשיו? פוץ'. פוץ'. בדיוק. לא, אבל בואי נחדד את הנקודה. רגע, שנייה, אני אסיים את המשפט. כאילו כלום. אבל אני אסיים את המשפט. ואז הוא מאיים על נתניהו ואומר, אתה לא תחתום על עסקת טיעון, אנחנו נלך לנבצרות. ולמה הוא אומר את זה? כי הוא יודע שתיק 4,000 זה הגבינה השוויצרית הכי גדולה שהייתה פה במדינת ישראל. אי פעם. וזה ייזכר לו, למה אני לא רוצה להגיד אפילו את המשפט, אבל זה ייזכר לו עד סוף הקריירה שלו. שמעתי שזה כתב אישום חנטרישי ברמות. זה ראיות חנטרישיות. אמר לי עורך דין בכיר, הוא אומר לי, הוא אומר לי שגם המבנה, אני לא מבין בזה כלום. תקשיב, הזיוף ראיות שעשתה ליד בן ארי בתיק הזה, מבחינת התצירים, וכל העניין הזה של לא לתת להם את חומרי החקירה, את מלוא חומרי החקירה, וכל העניין הזה שפתאום אנחנו מגלים שאת תביעה כזה או אחר, לא עכשיו אנחנו מגלים את זה, גילינו את זה לפני כן, שעבר כאלה תלאות כדי להגיע לסיטואציה הזאת. אגב, אותה אישה, לפי מה שהבנתי, תובעת היום את המשטרה, שהשתמשו בה. זאת אומרת שהולך להיות פה משהו שאנחנו נגלה, שאתה יודע מה, שהוא יהפוך את אותם אנשים באמת לבזויים. אתה יודע למה? לא בגלל זה שהם הגישו נגד ראש הממשלה, לא בגלל זה שהם הגישו דווקא נגד בנימין נתניהו, בגלל שהם ביקשו להחליף פה שלטון דרך מערכת משפטית, שזה הדבר הכי בזוי שיכול להיות. קראת לו גם עורך דין המשפחתי של ליאת בן ארי. ורמזת פה שבעצם ליאת בן ארי, איך אמרת, זעיפה? מה זה? ליאת בן ארי זעיפה את הפרוטוקולים בעניין, את התמלולים, סליחה, את התמלולים, סליחה. ולכן הוא מגן עליה בעבירות הבנייה ב... הוא מגן על כל הפרקליטים, הוא גם מגן על דינה זילבר שביקשה לשנות תציר. יד רוחצת יד. בטח שם אין... וברגע שטיפול שם הלבנה הראשונה בחומה, הרי תחתור לעסקה ותפיל את כל האחרים. למה אתה חושב? כי ברגע שירות דוד תפתח את הפה, שופטים, פרקליטים, עורכי דין, כולם יצריכים להיזרק לכלא. הרבה מאוד יצטרכו להיזרק לכלא. את יודעת שהתיקים שלה כמובן נעלמו. מה זה נעלמו? הוא נשרפו. היה שיטפון. אחרי זה יהיה שריפה. כנרת, אני רוצה לשאול אותך, את ראית את ההתרחשויות שהיו פה אתמול, מה הרגשת כשראית פה את ההפגנה, כאשר ערוץ 20 מנסה להעביר שידור מלב תל אביב? קודם כל, אני מסתכלת על המתחם שבו אנחנו יושבים עכשיו. הלב שלי נחמץ, אני חייבת להודות. ישבת פעם בכזה מתחם? בחיים לא.
לא ראיתי את ערוץ 12 יושב בכזה מתחם, לא ראיתי את ערוץ 13, לא ראיתי אף גוף תקשורת יושב במתחם כזה. אני חושבת שהביזיון הכי גדול זה שכלי התקשורת לא יוצאים, כלי התקשורת כולם, כי אתם חלק מהתקשורת הישראלית, ולא יעזור להם. אנחנו גידולי פרא. גם את. אני לא גידולי פרא, אני לא עיתונאית, אבל גם אתה לא עיתונאית. תגידי, רציתי לשאול אתכם באמת, וואלה, הבאת פה שאלה מעולה. את זה באמת לא התייחסתי, באמת, אני רוצה להתייחס לפני הצופים, כי לא התייחסתי. תראו, אני ארכיאולוג, למדתי שני תארים, עשיתי בחינות הסמכה בחפירות, חופר, נכון, זורם איתכם, חופר הרבה. חופר באתרים קלאסיים, חופר באתרים מקראיים, הוסמכתי... חופר בטוויטר, חופר... בטוויטר, את... יאללה, תרביצי. קיבלתי הסמכה שאני יכול לנהל חפירה ארכיאולוגית בארץ ישראל. אתם יכולים להסביר לי מי קובע, מי זה עיתונאי? למה אמרת שאת לא עיתונאית? אורלי לא... בר-לב עיתונאית. זהו. אז למה את לא עיתונאית? אני לא עיתונאית. קודם כל, אני לא רוצה לקחת על עצמי עוד חובות באיזשהו גוף. יכולתי להיות עיתונאית, כי אני, אתה יודע, עבדתי ב... אתה עיתונאי? אם אתה שואל את קלמן ליבסקינד, לא. לא. קלמן עכשיו הוא... מה זה עיתונאי? אגב, מה זה עיתונאי? אגב, אני יכולתי, אגב, אני רק... איפה עובר הרב? אני יש תוכנית יומית בטלוויזיה, אני מפרשן לכל הערוצים. אני יש תקשורת, מה זה עיתונאי? בכסף, אני משלם בכסף לערוצים. יש לי תוכנית יומית בטלוויזיה, היא אמרת לי, אתה לא עיתונאי. לא, אבל אני רוצה להגיד משהו. אני עבדתי בערוץ, אני עבדתי בערוץ... חבר'ה, ממי מבקשים? מקלמן. קלמן, נדב אייל וברק רביד פותחים דוכן, אחי. זה השלישייה? אתה תעשה קורס. מה, קלמן ונדב אייל ביחד? קלמן, נדב אייל, ברק רביד, אחי. אתה תעשה קורס, תקבל מהם תעודה, תוכל לתלות על הקיר. אבל אדם אין שום קורס כזה. עבדתי ברשות השידור 10 שנים. הייתי צריכה להוציא תעודה, כל פעם התחמקתי מזה מחדש. לא רצית? לא רציתי, כי יש לי את לשכת עורכי הדין על הראש. עכשיו, תחשוב שאני אצטרך גם אתיקה של עיתונאים, ועוד אני שלא מצליחה עם אתיקה בכלל. פה תהיית, כנרת, סליחה שאני אומר לך, אני לא רוצה לריב איתך, כי את מסוכנת, מזל תעלה כמו שדיברנו. אין אתיקה היום לעיתונאים. יש אתיקה היום בתקשורת? לא, אין אתיקה, אם אתה שואל אותי, אין אתיקה. אין אתיקה, עזוב, זה שטויות. אתה מסתכל על זה, הכל פוזיציה. אלבון ליושר האינטלקטואלי, רמה עלובה, לך לטוויטר, תראה, כולנו נמצאים בטוויטר. כולם. אבל מעילות. אתה יודע, לפעמים אני אומר מעילות. משהו, אני אומר, ראיתי פיל, אומרים לי, אבל אתה עיתונאי? לא הבנתי ממתי זה נותן אישור, אם אתה... מי מחלק פה את האישורים לדבר? עזוב, תראה, לא בוא ניקח את זה, נעלה את זה. מה זה עיתונאי? יש פה הרי קבוצה שלקחה לעצמה את הסמכות לחלק הון סימבולי. הם יכולים לחלק פרסי ישראל ופרסי סוקולוב, הם יכולים לחלק תקציבי קולנוע עם הקרנות שלהם, הם יכולים לחלק תקנים ופרסים בעיצוב גרפי. אתה יודע, זה מין קבוצה קטנה כזו שעושה אחד לשני נעים בגב, מגישה אחד לשני מועמדויות, בוחרת אחד לשני, כותבת אחד לשני ביקורות, משחקים עם עצמם כיסאות מוזיקליים, במי הם אנשי רוח ומי הם אנשי תרבות ומי הם אנשי עת ומי עיתונאים. ומי שמשחק לפי המשחק הזה, ומי שרוקד לפי החליליל הזה, כנראה שמתאימה לו המערכת הזו. הוא קיבל את הפוזיציה שלו, הוא קיבל את העמדה שלו, הוא חלק מהמשחק, ועכשיו הוא יישב איתם ויחלק לנו ציונים ותווי תקן. כנרת בראשי, משפט לסיום, אנחנו צריכים לצאת לפרסומות. את רוצה להגיד משהו? אני רוצה להגיד שבפעם הבאה שאני אשב פה, אני מאחלת לעצמי ולכם לא לראות לא שוטרים ולא מגע ולא מחסומים, וגם לא כללות כמו ששמעתי כשהגעתי לפה. אגב, עוד מעט גם יהיו פה צלפים למעלה, ותזכרי, אנחנו בלב העיר הדמוקרטית והחופשייה תל אביב. כנרת בראשי. תודה רבה. פתוחית כרגיל, תודה רבה. תודה, כנרת. תודה. אנחנו נצא לפרנסה, תכף נחזור. אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו כאן לצעקות, לשוטרים ולמחסומים, אנחנו בלב הבימה. איך התחושה, ארז תדמור? אנשים נחמדים מאוד סך הכל, נחמדים, שפויים, שפויים סך הכל, סך הכל... תגיד לי, אתה קולט את השנאה? זה קאט. זו קאט, אה? זה קאט שיש לה פולחן אחד, רק לא ביבי, שנאת ביבי, ו... תדע לך שביבי לצורך העניין הוא לא באמת קיים. ברור, הוא קליברקים, ביבי זה הקליברקים, נכון? זה המתנחלים, והחרדים, והמסורתיים, והימנים. ואתה יודע מה? אלה שרוצים פה מדינה יהודית. ערב טוב לגדעון ישראל. ערב טוב. מחבר הספר Broken Values. אוקיי, ערכים נשברים נקרא לזה? ערכים שבורים, כן. ערכים שבורים, אפשר לראות את זה. אתמול היה עימות בין ביידן לטראמפ. בוא, סיכום שלך. אני אגיד לך משהו מעניין, שאני הקשבתי לדבייט בשעה הראשונה, יצאתי לריצה והקשבתי לדבייט, ודווקא ביידן היה נשמע סביר מאוד, אבל ברגע שצפיתי בדבייט בחצי שעה האחרונה, טראמפ היה נראה הרבה יותר טוב. כלומר, ברגע שאתה רואה את ביידן,
למרות שהוא היה נראה בסך הכל נורמלי, עדיין אתה רואה אותו מתבלבל, אתה רואה אותו... הוא התבלבל, היה לו בלבולים? לא, לא בלבולים גדולים, אבל אתה רואה שטראמפ מצליח להשתלט על הדבט, והוא לא מצליח להכניס מילה. אתה רואה אדם חזק מול אדם חלש. הוא קרא לו סליפי ביידן? לא, אבל הוא קרא לו הרבה דברים אחרים. הוא אמר, ביידן השתמש במילה סמארט, וטראמפ אמר, אל תייחס לעצמך חוכמה. טראמפ ירד על ביידן בהרבה דברים. כמו שהוא אמר על הילרי, הוא אמר על ביידן, כל מה שאתה רוצה, למה לא עשית את זה ב-47 שנים שאתה בוושינגטון? אבל בסך הכל, האסטרטגיה של טראמפ בשלושה חודשים האחרונים, זה היה להגיד שביידן מת, ביידן לא קיים, הוא סינילי, ובסך הכל הוא הופיע לדבט, והוא היה נראה נורמלי. אוקיי, עכשיו, אתה יודע, יש את השאלה הקלאסית, מי ניצח באימות, ולפני שתענה לי, אריאל שנאבל שלנו, במקום, ממקור ראשון, צייץ את הנתונים של האימות הראשון בין טראמפ לבין הילרי קלינטון, פחות או יותר זה אותו הדבר, 60-28, 62-27, לטובת הילרי נגד טראמפ, והפעם אותו הדבר. כלומר, הסקרים לא מראים באמת את המציאות, או שכן. אני ראיתי 4 סקרים. ראיתי סקר של C-SPAN, שזה כמו ערוץ הכנסת, טראמפ ניצח, ניצח בגדול. סקר של טלמנדו, ערוץ הלטינים, טראמפ ניצח כמעט 2-1. עכשיו, ב-CNN, טראמפ הפסיד בגדול, 60-40, וב-CBS, 48-41 הוא הפסיד. אז הסקרים מחולקים. אבל מה שחשוב... רגע, אני רוצה להגיד משהו. אתה, שאתה מדבר על הלטינים, אני הבנתי שיש טיפה הפתעה עם הלטינים והאפרו-אמריקאים, ששם דווקא טראמפ מפתיע, והוא מקבל שם אחוזי תמיכה יותר גדולים כנראה מאשר פעם ראשונה. זה נכון הדבר הזה? זה נכון, ואל תשכח שטראמפ לא צריך לקבל 50%. אם הוא, של ההצבעה הלטינית, אם הוא מקבל 40%, זה כבר כאילו שיפור ענק. טראמפ, בדרך כלל רפובליקנים מקבלים 10% של ההצבעה של אפרו-אמריקאים. אבל תסביר לי את זה, הוא מדבר על החומה עם מקסיקו, הוא שמדבר על הלטינים, תסלח לי, שנינו יודעים איך הוא מדבר אליהם, מה קרה שהלטינים פתאום רוצים יותר את טראמפ? אל תשכח, יש אחוז גדול של לטינים שבאו לארצות הברית באופן חוקי, לפני 20, לפני 30 שנה, הם עברו את כל התהליך של הגרין קארד, של האזרחות, הם אזרחים נאמנים, והם אומרים, אם אנחנו עבדנו את כל העבודה הקשה כדי להיות אזרחים, למה יש אחרים שפשוט יכולים לקפוץ מעל הגבול, ופתאום לקבל את כל הזכויות שאנחנו עבדנו עליו הרבה שנים, אז יש באמת חילוק. גדעון, היה את הסיפור של המנחה. מדובר בדמוקרט של פוקס ניוז. עכשיו, אתה יודע, ציפו שיהיה איזשהו איזון בזה, אבל אני מבין שהוא היה ממש בצד של ביידן. שמעתי שתקפו אותו. כן, זה נשמע קצת מזכיר את התופעה של הנסיכים פה, אתה יודע, הפיינשמייקרים, אנשי כאילו ימין, שברגע האמת הם מתייצבים ולשרת את מחנה השמאל. בעיניי, קריס וואלס הוא מאנשי התקשורת הדובים בארצות הברית, גם פגשתי אותו לפני כמה שנים, אמרתי לו את זה, אלא באמת אתמול בלילה הוא היה אכזבה גדולה, אבל גם שני הצדדים תקפו אותו, כלומר, מהצד של ביידן תקפו אותו, אמרו, הרי הוא לא נותן לביידן לדבר, ומצד של טראמפ, כאילו בצדק, הם אמרו שלא רק שהוא לפעמים היה מאיר הערות לטובת ביידן, אלא גם הרבה מהנחות יסוד של השאלות היו הנחת יסוד. והפרשנות שלך, הטענות הללו מוצדקות, הוא באמת נטע לטובת ביידן? בוודאי. הייתי מוכזב מאוד, ואני באמת אוהב את קריס וואלס, אני חושב שהוא טוב מאוד, אבל כמו שאני אומר, הנחת יסוד של השאלות הם הנחת יסוד של הדמוקרטים. אז נגיד, כשאתה אומר, שינוי אקלים, במקום לשאול רגע, האם יש או אין, הוא אומר, האם אתה לא מאמין שיש שינוי אקלים? כלומר, כבר הנחות יסוד של הדמוקרטים, וזה היה חבל. בוא נדבר בכמה מילים לסיום על הספר שלך. מה זה אומר ערכים נשברים של המפלגה הדמוקרטית? למה אתה מתכוון? בוא נגיד, ב-1992 אני הייתי במסיבת ניצחון של קלינטון במטה שלו בניו ג'רזי. זאת הייתה תקופה שגם אנשים שמרנים יכלו להצביע לדמוקרטים. אבל מהתקופה של קלינטון עד התקופה של היום הייתה הקצנה גדולה. אני מספר את הסיפור של ההקצנה הזאת דרך 9 נושאים מרכזיים בפוליטיקה בארצות הברית בספר. טוב, זה נשמע מרתק, האמת. גדעון אלון, ישראל, סליחה, טעות. Broken values. וזו הקצנה שהיא מסוכנת מאוד לישראל. היא מסוכנת מאוד, כי האגף הפרוגרסיבי של הדמוקרטים הוא אנטי-ישראלי בצורה קיצונית. יש גם פרק על ישראל בספר.
אני לא יודע אם הצלם יכול להראות את מה שקורה פה, אבל העסק פה מתחיל להתלהט יותר ויותר. זה... אם אתם רואים את זה... אתה יודע איך קוראים לזה בהרי קרישנה? איך קוראים לזה? הצ'נטינג, הצ'נטינג. יש לתרגל את ה... יש לתרגל את זה. אלפיים, שוחד, אני הייתי בנפל. צ'נטינג. אומרים את זה, אום אני פדי אום, כן? או לא משנה. גדעון ישראל, תודה רבה לך. תחזרו אלינו תכף, אנחנו מכיכר הבימה, הרוחות פה מתחילות להתלהט. מעניין אם אנחנו צריכים לסיים את השידור כמו שאנחנו רוצים ולהגיד מה שבא לנו. זה לא ברור ב-2020. דמוקרטיה בסכנה. פרסומות. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בלב תל אביב. משה, אם אתה יכול לפנות את המצלמה, אנחנו מנסים לנהל פה פשוט תוכנית רגילה של הערוץ. יש פה התקהלות של אנשים, כמו שאתם רואים, ארז תדמור. מה אתה אומר על החבר'ה האלה שצועקים פה ומלווים את השידור שלנו מההתחלה כמעט? כל המחאה הזו של השמאל הזה, זה אחת המחאות הגרוטסקיות והמגוחכות. מדובר פה בחבורה של ילדי שמנת, פריבילגים מפונקים, שיושבים על פנסיות תקציביות, על כל התקנים באקדמיה, במוסדות התרבות, מקבלים פה את הכל, ילדי שמנת, שמשכנעים את עצמם שהם ברזיסטנס, הם נלחמים נגד, אין להם חיים, הם צריכים למצוא איזשהו תוכן, איזושהי משמעות. תשמע, זה אחת, באמת אחת המחאות היותר חסרות מודעות עצמית בתולדות הדמוקרטיות המערביות. ארז צדוק, ערב טוב, כלכלן. ערב טוב. בוא נדבר איתך על הבעייתיות באסטרטגיית היציאה, אסטרטגיית הניסיון, לשפר את המצב הכלכלי במדינת ישראל, ומה אתה אומר על זה? קודם כל, יש שלוש אסטרטגיות יציאה, וצריך להבין, כשמדברים עליהם את החומרה שבה אנחנו נמצאים, אוקיי? יש אסטרטגיה אחת של פרופסור גמזו שאומר, ברגע שנרד ל-2,000 נדבקים, רמזור, נתחיל להוציא 50% מהמשק שלא מקבל קהל וזה. יש את שר האוצר שהיום הלך לישיבת הקורונה, קבינט הקורונה, והוא רוצה מיד אחרי החג להתחיל להוציא את אלה שלא מקבלים קהל, 50% שהתחילו לעבוד. יש את צוות המומחים של הטכניון שהגיש אסטרטגיית יציאה מסודרת למלל. שים לב, הם מדברים על 6 שלבים, אנחנו נמצאים בשלב הראשון כרגע. 6, אוקיי. בשלב הלפני האחרון הם מדברים על 100 נדבקים ביום וירידה. תקשיב, תקשיב טוב, שרק אז המסעדות ואולמות האירועים והכל נפתחים, וכשזה יהיה 3 שבועות רצופים, אז הם מדברים על אירועים ותרבות וכל זה. זאת ומה אומרת, אתה אומר על הכל? אני אומר שהמצב גרוע מאוד, ושהסיבה לזה היא זאת. מה זה זאת? אלה. מי זה אלה? מפגיני בלפור ואנרכיסטים שגורמים לזה שאנשים יצפצפו. אתה יודע מה, גם החרדים שלא מקפידים, וכל מי שלא מקפיד, אבל במי זה מתחיל? זה מתחיל בפימפום של התקשורת, של מפגיני בלפור כבר תקופה ארוכה. אבל אני רוצה אבל צד שני, הצד השני שזו בדרך לפה, הייתי על איילון. נתיבי איילון כמעט ריקים לחלוטין. הקומץ הזה, הקאט הזו שמייצגת אולי 1% או 2% מהציבור הישראלי, היא יכולה לגרום נזקים אדירים, כי היא גורמת גם לציבורים אחרים, לקצוות לציבורים אחרים. היא גורמת לא לציית, אבל רוב עם ישראל, שמע, אני התרגשתי, נסעתי פה על איילון, אני אומר לך לראות את עם ישראל. אבל בוא נראה מה קורה פה, ארז. נתיבי איילון זה מאות אלפי אנשים שביום יום נמצאים שם. כשאני מגיע לעבודה... והם לא על הכביש, ארז, הם לא על הכביש, וזה היה מרגש. כשאני מגיע לעבודה, אני חונה בדרך כלל ב-8, אני חונה עכשיו ב-2. אנשים לא הולכים לעבודה, לא הולכים לעבודה. והם יורקים להם בפנים. והם יורקים להם בפנים. לא רק שהם יורקים להם בפנים, תקשיב. הם גורמים לחוסר ציות של האנשים. עכשיו צריך להבין, במי הם פוגעים? בחולים? גם. אבל בעסקים. אנחנו לא נחזור ממשבר הקורונה, לא נגיע ל-100 נדבקים ביום, לא יפתחו מסעדות, לא יפתחו בתי קולנוע, לא יפתחו אולמות אירועים, את כל אלה לא יפתחו אם האנשים האלה לא ירגעו, ואם הציבור לא יתחיל לציית, שכחת מישהו וגם אתה, היועץ המשפטי לממשלה, שלמרות שהממשלה רוצה לחוקק את החוקים ולהגיד שזה אסור, הוא אומר לא מספיק חוקים, עכשיו אתם צריכים תקנות. הילי, אבל אם הממשלה נושאת באחריות, למה היועץ המשפטי לממשלה הוא זה שיש לו את הסמכות? כי אנחנו בית משוגעים. איך זה מסתדר, כן הקוקייה הזה, אכן כן. כי אין פה מי ששולט. בית משוגעים. כי זה פשוט בית משוגעים. נכון, נכון. עכשיו צריך להבין, העסקים פה בבעיה מאוד רצינית. חודש, יש פה עסקים שחודש עכשיו לא יעבדו, אם לא חודשיים ו3. אני אומר לך שבמצב אבל הזה... אבל הם יושבים על הפנסיה התקציבית, ועל הקביעות, ועל התקציבי תרבות, ברור. ועל התקציבים של האקדמיה,
הכסף, המשכורת שלהם נכנסת כל ראשון לחודש, כל עשירי לחודש, זה לא מעניין אותם. מה אכפת להם שהעצמאים לא יכולים לעבוד? אלה פריבילגים, אלה פריבילגים שחיים בסרט שרודפים אותם. העצמאים זה גם האחים שלהם, והבני דודים שלהם, והדודים שלהם, והשכנים שלהם. עזוב, הם מסודרים. הם פשוט לא חושבים. הפרומיליון העליון הזה, האחוזון העליון הזה, הם מסודרים והם לא סופרים לא אותך ולא אותי ולא את ריקלי ולא אחד מהצופים שלהם. ארז, הם צריכים לספור את המשפחה שלהם ואת החברים שלהם, ואני אומר לך שהשנאה כל כך מעוורת אותם, שאפילו את זה הם לא סופרים. השנאה מעוורת אותם. עכשיו צריך להבין. קאט, אלימה. התווכחתי פה עם אנשים. לא התווכחתי. באתי, הלכתי לגדר פה כשחיכיתי, אני הולך לנסה לדבר איתם, הם צועקים, אני אומר להם, אתם רוצים רגע לדבר? בוא נדבר, הנה אני בא, אני מקשיב, בוא נדבר. הם מתרחקים ממני וצועקים, הם לא רוצים לדבר. השנאה השתלטה עליהם. עכשיו צריך להבין, זה המסעדות, זה אולמות האירועים, זה כל העסקים שמקבלים קהל, כל העסקים האלה נדפקים, למה? בגלל האנשים שלא מקשיבים להוראות המתה למלחמה בקורונה, בגלל שלא מקשיבים להוראות קבינט הקורונה, כל האנשים שמזלזלים, אם אי אפשר לשכנע אותם שיש אנשים בבתי חולים, שיש עוד מעט הספיקה של המחלקות, שאנשים מתים, צריך להסביר להם ש... עזוב שנייה כלכלה. עד שלא יהיה 100 אנשים, עד שלא יהיה 100 נדבקים ביום, המסעדות לא יחזרו לפעול. האם הייתם מאמינים שבשנת 2020, אני אומר לכם, אני עכשיו מפחד, עוד מעט נסיים את השידור, אני לא יודע איך אני יוצא מפה, הייתם מאמינים שאני אהיה מוקפים בדבר הזה? באמת אני שואל אותך. לא, באמת שלא, באמת שלא. אני חושב שכן. אתה חושב שכן? הכתובת הייתה על הקיר, תהליך ההקצנה וההסתה, עיתון הארץ והקרן החדשה כבר עשור מפמפמים לאנשים האלה סרט שעוד שנייה, 1932 כבר כאן, הם כתבו את זה ב-2010. כבר 10 שנים הם שוטפים לאנשים האלה את המוח, האנשים האלה זה תינוקות שנשבו. יש פה אנשים שטופי מוח. זה אנשים ששטפו להם את המוח. מוח. אתה מנסה לדבר איתם, הם לא מדברים איתך, הם לא עונים לך. ארץ צדוק, כלכלן, תדמור, תודה רבה גם לך. חברים, ברור ארץ תדמור. אנחנו עוברים לשרה בק המצוינת, באולפן המרכזי בירושלים. שלום, אני שמעון. אני אנסה להיות פה גם מחר, לא יודע כמה שוטרים יהיו פה מחר. שרה שלך.